איתנו באולפן, מנכ״ל מגן דוד אדום, אלי בין, שלום. ערב טוב. תחילה, אתה יכול לתת לנו את הנתונים של היום הזה, בכמה נפגעים טיפלת ברחבי הארץ? בהחלט, עד אתה, במגן דוד אדום התקבלו כ-4,000 קריאות במוקדי 101 שלנו. מתוכם 2,000 קריאות למעשה טופלו על ידי אמבולנסים וצוותים שהגיעו למקום. רק בשעה האחרונה טיפלנו באירוע מאוד מורכב באשדוד, למעשה שבגלל הפסקת חשמל נתקעו אנשים במעליות, מרכזיית הטלפונים שלנו במוקד הארצי הוצפה בקריאות, התחלנו והבנו שיש פה אירוע שהוא קצת שונה. כמובן הדברים האלו מסונכרנים מול מכבי האש, מול כיבוי האש. ביחד הכוחות מגיעים למקום, נותנים את המענה. ולמעשה האירועים האלו מתוכללים לצערנו הרב במידה טובה, אבל בהחלט אנחנו מצפים ליום הקשה יותר, היום בלילה ולמחרת, אני מניח שדני. יום עמוס לקראת יממה, אולי עמוסה עוד יותר. אגב, כשאנחנו מסתכלים צפונה, איך צוותי מד"א עצמם מצליחים להגיע לנפגעים בתוך השיטפונות? ראינו כמה זה מורכב, עצם הניסיון לחלץ את האנשים שם. אכן, אנחנו למעשה נערכנו לכך בכוחות מיוחדים. יש לנו רכבי 4 על 4 מיוחדים שיודעים להגיע לאזורים כאלו, אבל יש מקומות למעשה שגם רכבי 4 על 4 שהם בנויים לאבירות במצבים מיוחדים, לא ניתן לעבור בהם. אנחנו סיכמנו ושוחחתי עם אלוף פיקוד העורף כבר לקראת אחר הצהריים, וסיכמנו להעביר לטובת מגן דוד אדום רכבים מיוחדים שיכולים לנוע על הצירים האלו. וצריך לציין לשבח את עיריית נהריה, שמיד עם היוודע הדבר העמידה לרשותנו כלים מיוחדים כדי שנוכל להעביר צוותים שלנו בצורה ממש מאולתרת, עם כפות של טרקטורים מיוחדים. כן, אבל אנחנו בהחלט, ראים את התמונות במהלך היום הזה. בהחלט דברים שהם נותנים לנו קווים למחשבה, לאירועים שהם אירועי קיצון שלא נדרש להם בעתיד. שלא נדע. אלי בין, תודה רבה.